אפרים אוהב חול עד השמיים, כתבה ריקי זקן. או אפרים, או אפרים, תמיד יש לו חול בנעליים. ומניין כל החול? מהיום ומאתמול. אפרים אוהב לטבול בארגז החול. בים, ביבשה ובכל, אפרים אוהב חול. או אפרים, או אפרים, תמיד יש לו חול בנעליים. ומניין כל החול? תגיד נא אפרים, מתל אביב או מירושלים? או אפרים, מלא חול עד לברכיים, בתוך הגרביים, בין הציפורניים. חול אוהב אפרים, קופץ לחול כמו למים. לא ככה אפרים, לא קופצים לחול, חול זה לא מים. או אפרים, או אפרים, טוב שיש סבון ומים. הנה כך, שטוף הכל, נקנה את כל החול. אפרים במים, טובה לו, ערימת חול נשטפת מגופו. והסתכלו נא חוף ים קט אצל אפרים באמבט. היד לי, היה הכף, יושב לו אפרים באמבט. חול בין אצבעותיו, חול רטוב על הבטן, על הגב. כאן אמבטיה, כאן לא חוף הים. שטוף נא במים, נקה את הכל. קדימה אפרים, נקה את החול. כזהו אפרים, הוא אוהב חול עד השמיים.